שמי שי לביב, אני ראש מרכז אלמוג יוספרא לאתיקה כאן באוניברסיטה. התבקשתי לומר לכם חברות טלפונים, חברות תקשורת, במדע. הכנס שהתקיים היום ומחר הוא תוצר של שיתוף פעולה פורה בין האקדמיה הישראלית למדעים, הטכניון, מרכז אלמוג יוספרא לאתיקה באוניברסיטת תל אביב, בשיתוף של מועדון העיתונות הבינלאומי בירושלים. אחת השאלות הציבוריות החשובות בחברות מדינות מודרניות, במיוחד דמוקרטיות, נוגעות ליחסים שבין עולם המדע לציבור הרחב. התקשורת היא הגשר שבין שני התחומים האלה, שהתנועה בו היא דו-סטרית. הציבור הרחב, גם אם אינו מומחה, מעוניין לדעת על התפתחויות מדעיות, והמדענים מעוניינים לחלוק את הידע שלהם גם עם ציבור שאינו מומחה. עולם המדע של מחר בנוי על הצעירים חובבי המדע של היום, והסקרנות המדעית והאהבה למדע מתחילה הרבה לפני שערי האוניברסיטה. עולם המדע תלוי בתמיכה ציבורית וכלכלית שמגיעה מהציבור הרחב, ומנגד התמיכה הכלכלית, במיוחד במדינות שותפות, תלויה יותר ויותר בקדמה מדעית וטכנולוגית. אין פלא שהתחום של תקשורת המדע הוא תחום חשוב, מתפתח, ותחום דינמי, שנדרש להתאים את עצמו לתחומים מהירים במדיה הדיגיטלית והכתובה, כמו גם להתפתחויות בתחום המדע. כפי שציינתי, זאת השנה החמישית שבה מתקיים הכנס, השנה הראשונה שבה אנחנו כאן במרכז ספרא מעורבים. השנה, כמו בשנים קודמות, יעסוק הכנס בשאלת יחסי הגומלין בין תקשורת ומדע, בתרגום של שפת המדע לשפת התקשורת ולהפך, ובהשפעות ההדדיות של שני התחומים. השנה הכנס מתקיים תחת הכותרת מדע, ידע או דעה. הכותרת מביאה מתח מסוים בין סוגים שונים של דעת, שאפשר לכנותו גם המתח שבין מדע ודמוקרטיה. דמוקרטיה כתחום של הדעות, שבה כל אחד יכול להשמיע את דעתו. הנושא הזה של המתח בין מדע ודמוקרטיה, כמו גם שיתוף הפעולה בין מדע ודמוקרטיה, עומד בלב העניין של מרכז אלמוג יוספרא לאתיקה, ולכן אני שמח במיוחד על שיתוף הפעולה. בדרך כלל, בחשיבה נאיבית שלנו, אנחנו נוטים להפריד בין שלוש תחומים, בין מדע, ידע ודעה. אנחנו פותחים את העיתון של הבוקר, ואנחנו מצפים להבחנה ברורה בין כל אחד משלושת הרכיבים. החלק הארי של העיתון מורכב מידיעות, מידע. מקום מרכזי אבל מובחן מוקדש לעמוד הדעות. ובדרך כלל, במיוחד אם מדובר בעיתון לאנשים חושבים, באחד העמודים הפנימיים מוצאים גם את עמוד המדע. כשההבחנה בין הקטגוריות מתשתשת, אנחנו מתקוממים. כשדעות מוצגות כידיעות, אנחנו מבקרים את העיתון על כך שהפך לביטאון. כשמדע מגויס לטובת דעה, אנחנו מתקוממים על השימוש הפופוליסטי במדע. אבל הגישה הזאת שמבחינה באופן ברור בין מדע, ידע או דעה, יש בה נאיביות מסוימת, והיא לא באמת משקפת את מה שקורה בעולם של תקשורת המדע, וזה לא דבר רע בכלל שהקטגוריות וההבחנות מתשתשות. ההבחנה בין מדע, ידע ודעה היא חשובה לנו, אבל היא הרבה יותר מורכבת. במציאות, מדע, ידע ודעה ירדו לעולם שלובים זה בזה, והשילוב ביניהם לא רק שאין בו פגם, הוא תנאי הכרחי בקיומה של חברה מודרנית ושל דמוקרטיה. אנחנו רואים את זה במיוחד בתפקיד של מומחים בחברה דמוקרטית. המומחים הם אלה שמגשרים בין דעות, ידיעות ומדע, והעולם שלנו מתנהל סביב, באמצעות ובעזרתם של מומחים, לא רק בעמודים הפנימיים של העיתון,
אלא גם בכותרות הראשיות. אנחנו שומעים על מומחים כלכליים, על מומחים צבאיים, על מומחים לבריאות, ואפילו על מומחים בתחום ההיסטוריה והארכיאולוגיה. וכאן המתח והיחסים בין שלושת התחומים האלה נהיים יותר מורכבים ויותר מעניינים. איך משלבים נכון בין מדע, ידע ודעה? מתי הגבולות מתשתשים יותר מדי ואנחנו מקוממים בצדק? מתי התשטוש הזה הוא הכרחי לקיומו של שיח דמוקרטי פתוח שבו אף אחד לא יכול לבוא ולומר זאת האמת וכך יש לנהוג? איך משחקים בפער בין התחומים האלה? בהקשר הזה אני רוצה להסב את תשומת לבכם מעבר לתוכנית העשירה והמגוונת שהדוברים אחריו ידונו בה לשני פאנלים שעוסקים בדיוק בעניין הזה ובחרו תחומים של מדע שהם לא תחומים טריוויאליים של מדע. אחד זה נושא של ארכיאולוגיה, המומחים של העבר, שהם גם המומחים של הזהות שלנו, והשני פאנל שיעסוק בנושא חיסוני הפוליו, שמעניין רבים מאיתנו במיוחד בתקופה האחרונה. הפאנלים האלה ינסו להבין ולראות בדיוק את היחסים המורכבים האלה בין התחומים. לסיום הדברים שלי הבוקר אני רוצה להודות למוסדות שכבר ציינתי על שיתוף הפעולה, לחברי ועדת ההיגוי של הכנס, לחברי הוועדה המדעית, לפרופסור משנה הילד ברם צברי מהטכניון, והוא דרומי מנהל מועדון העיתונות, ודוקטור חגי בועז כאן מנהל התוכניות של מרכז אתנוביו צפרא לאתיקה, וגברת לימור גולן מזכירת המרכז, ואחרונה חביבה לאביטל בר הדוברת מנהלת קשרי הציבור של האקדמיה הלאומית למדעים שתברך אחריי. תודה שי, בוקר טוב וברוכים המתכנסים, ברוכים הבאים מקרוב, מבית, וחברי משלחת כתבי המדע שלנו מאיטליה, גרמניה, קנדה, יפן, גואטמלה, וואן וואטמלה. אני מבקשת ראשית לכל להודות לכל השותפים היקרים באמת, למועדון העיתונות בירושלים, ה-JPC, שחברו עם האקדמיה להבאת המשלחת הראשונה של כתבי ועורכי המדע מכל רחבי העולם לארץ, שהיום ומחר אנחנו נהנה ללמוד ולשמוע ממשתתפיה. למשכנות שעננים שמארחים את חברי המשלחת ושותפים עמנו בסדרה שנקראת ניצוצות, ניצוצות ההשראה, סדרת מפגשים בין מדענים ואומנים מובילים, קיים במהלך החודש בירושלים והקהל מוזמן. שנית, למרכז ספרא, אדמונד יוד ספרא לאתיקה כאן באוניברסיטת תל אביב על החיבור והשותפות האינטלקטואלית והאסטרטגית שהפרטה את כינוסנו כאן היום לכיוונים אחרים. ושלישית, לאנשים שעשו ועושים את המפעל הזה היום, מחר, השבוע, החודש. להשראתנו, מאור דרכנו תקשורתית מדעית, פרופסור משנה הילד ברם צברי. ואנשי ספרא, פרופסור נילי כהן, פרופסור שי לוי, והאחד והיחיד, דוקטור חגי בועז, על שותפות מעשירה ומאושרת. באמת תודה. תודות לאורי דרומי, לטל קרמר, לקרן צפניה הנהדרת ממשכנות שעננים, על חיבור ושותפות מלאת השראה. תודה והערכה רבה לכל השותפים שלנו בוועדה המארגנת ובוועדה האקדמית, איתנו דוקטור נועם למשטרייך רטר, איתי נבו, אסף שטול, אורנה כהן, דוברת האוניברסיטה, ולבסוף בביתי שלי, באקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, לרוח ולגב, להיגוי ולגיבוי, דוקטור מאיר צדוק. ואחרונה חביבה סגלגלה, יעל קינר, אשר על הפרטים הכי מכוננים והכי חשובים. ובארבע הדקות שנותרו לי, אני רוצה לדבר על חמש. או יותר נכון בכלל על מספרים. אז ככה, זהו בכינוס ה-50 לתקשורת המדע בישראל. אז ראשית, אובזרבציה מדעית עם דרשומים. חמסה חמסה, תתובת מאזיננו מחול. זו אמונה, לא ממש סיינטיפיקלית, שמדברת כאן במזרח התיכון שלנו על מזל וברכה. אז ברוכים הבאים לכינוס החמסה שלנו, וזה חצי עשור, והדבר מעיד על הימצאות, על נוכחות, על קיימות.
וגם העובדה שאתם קודשים היום את העולם הזה, הבוקר הזה, היום הזה או מחר, מידע שיש לנו, קהילת תקשורת מדע בישראל, ואני מברכת אתכם, כולנו הבוקר, על הגיענו לקיבוץ החמצה. ואם המספרים עסקנן, אז יש גידול בעוד שני פרמטרים שיכול להעיד בפניכם על הקיימות. אם הכינוס השלישי קיימנו לראשונה צוגה של מיזמים ציבוריים מכל תחומי תקשורת המדע, החל ממדענים בנהלי בית, כאלה שעלו על פסי הרכבת, ספקנים בלילות תל אביב, מדע על הברים, קבוצה פעילה בפייסבוק של תקשורת המדע, לצד הגופים החשובים שעוסקים מי בגדול במוסדי ומי מסלון ביתו, ראש גדול, ממשק ובשר וחמדה ועוד ועוד. באותו מושב ופסטיבל עם מיזמים בכינוס השלישי היו 8 מיזמים של מדע פופולרי שהציגו. בכינוס הרביעי בשנה שעברה שהתקיים ציון 100 שנה לטכניון, כבר קיבלתי 3 הצעות ונבחרו להציג 16 מיזמים. הפרמטר השני לסבר את אוזני תקשורת המדע שלכם הוא הנתיב האקדמי-מחקרי של תקשורת המדע במוסדות המחקר בארץ שמובילה איילת מרם צברי. אם בכינוס השלישי הגישו 14 עבודות והוועדה האקדמית שלנו בחרה 5 ראויים מתוכם להציג, הרי שהשנה בכינוס החמישי מציגים כבר 14 מתוך 23 שהגישו. זהו, תקשורת המדע, סיפור של צמיחה וצורך. וצורך, אני מבקשת לסיים בהמשכיות. לבשר לכם מעל במה זו, שהשתה תשע"ד, מקימה האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, את הפורום לקידום תקשורת המדע בישראל. הפורום יהיה בסיס לפעילות אקדמית, עיתונאית, ציבורית וחינוכית, בדומה לדגמים שקיימים בעולם ושמכיר בבריטניה או בארצות הברית את ה-AAAS, והוא יחבור ויעבוד ביחד ועם הגופים והמוסדות והמיזמים, כלי התקשורת למען אותה מטרה, להרבות מדע, ידע וסיפור. בברכת תקשורת המדע וקידומו, אני מאחלת לכולם יום מרתק, ומתכבדת ושמחה להזמין את מר אורי דרומי, שבאו עיתונאים לבקר את פרופסור נז בור ורואים על הדלת שלו פרסה. שאומרים לו, פרופסור בור, אתה זיכה, אתה פרס נובל? אתה מאמין בדברים כאלה? אז הוא אומר, לא, אבל אמרו לי שזה מביא לך מזל גם אם אתה לא מאמין בזה. מזל מזל, אבל צריכים גם לעשות את הדברים ולחוק את המזל קצת. ואני רוצה להודות לחברותיי, חבריי, מהאקדמיה, מרכז אדמונד ספרא, וגם בהמשך משכנות שמרני. מועדון העיתונות בירושלים, הקמנו אותו ביוני השנה, במטרה ליצור בירושלים מקום שכתבים זרים, אלה המוצבים בישראל ואלה המבקרים, יוכלו לראות בזה סניה מתאימה להיפגש עם חבריהם הישראלים, עם מובילי דעת כאן בישראל בכל התחומים, ולעמוד על המורכבות של הסיפור הישראלי. אני הייתי מנהל לשכת העיתונות הממשלתי תחת רבין בזמן אוסלו וקצת אחרי זה עם פרס, והגעתי למסקנה שהעובדה שיש לנו עניין תקשורתי כל כך גדול מהעולם בגלל הקונפליקט לא צריכה להפריע לנו, אלא להפך, צריכה לעודד אותנו להסתכל גם על ההזדמנות לחשוף את הצדדים הנוספים של ישראל לפני התקשורת העולמית. אז אחד הדברים שחשבתי לעשות זה להסתכל על 10 תחומים שבהם ישראל מצטיינת, ובמשך השנים הקרובות להזמין עיתונאים מובילים מהעולם להתרשם בתחומים האלה. לא הייתה יכולה להיות פתיחה יותר טובה לרעיון הזה מאשר החתירה עם האקדמיה למדע.
המדעים ועם מרכז שפה. בכל תחום שנלך בעתיד, אם זה מדע ואם זה הייטק ואם זה מוזיקה קלאסית ואם זה ארכיטקטורה, אנחנו נלך על הפרטנר הכי טוב שאפשר למצוא בישראל, ועוד פעם אני אומר, לא יכולתי למצוא פרטנר יותר טובים, לא רק מבחינת היוקרה והאיכות, אלא גם המוטיבציה. ושוב ושוב אני משתכנע שכשמדברים קצת על האגו ומשתפים פעולה, הם מגיעים להישגים עצומים, וזה לקח שאני לוקח איתי הפעולה הזאת. אני רוצה לברך את המשתתפים שלנו בחו"ל, חלקם פה, חלקם מגיעים היום, מחר. ודבר אחרון, אני גר ברחוב שחר בירושלים. למה אני מספר לכם את זה? כי שכני בעבר היה גדעון רייכר. גם עיתונאי. גדעון רייכר, אם הוא היה מסתכל עליי, הוא אומר, כמה הוא עוד רומם, והוא ערב לבש בגדי מחלצות לעל וכו'. ככה הוא... אז רק שתדעו שהתלבשתי ככה היום מתוך כבוד לאירוע הזה, אני מרגיש קצת מבוך, תמיד זה היה הפוך, הישראלי היה זה של הוא השלוח, ופעם זה התאחר. חבר'ה, סליחה, עדיין אנחנו ירושלמים מתמלאים יראת כבוד כשאנחנו באים לעיר. תודה רבה.